ילדים צריכים לגדול בראש ובראשונה בבית ספר יהודי שמלמדים אותם תורה. היסוד לכל בית יהודי, שישה סדרי משנות. מה זה נקרא אדם שהוא אפיקורס? אדם שהוא כופר, כופר בתורה. אבל שהראש נמצא בחוץ, הכל בחוץ. לפני שאתה עושה משהו, תתייעץ עם חכם. אתה רוצה משהו, תרצה אותו חזק, המלאכים הולכים ומבצעים אותו. הרב, אני לא יכול להפרע לך בשאלות כאלה פשוטו. אני רוצה לדעת, צלם את כל העמיד. ערב טוב ומבורך לכולם, חודש טוב. חודש טוב ומבורך. קודם כל נפתח בכבודה של אכסניה. מנשה ואורן מבחינתי זה אחד, איפה הם? אורן ומנשה, טוב הם ברחו. אורן ומנשה. אז בעזרת השם יתברך שנזכה בזכות השפע הזה שמכבדים אותנו מדי חודש בחודשו, שנזכה לראות בבית הזה רק כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, ובעזרת השם יהיה השיעור להצלחה ולרפואת מרים בת בצרה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, בריאות איתנה, נאורה מעליה, יסלק מעליה כל נגע, כל נזק, כל צרה וכל מחלה, וחזק אותה בקו הבריאות ויעמידיה מחוליה במהרה, אמן כן ירצו. טוב, אז אחר שפתחנו בעניינים שברומו של העולם ובכבודה של אכסניה, אנחנו בעזרת השם יתברך אולי נברך את היום והחודש והשבוע הזה שבו אנחנו נמצאים, שזכינו השבת לפתוח את ספר המוסר הגדול ביותר בעולם, שלו. ספר מוסר הגדול ביותר בעולם. איזה ספר מוסר הכי גדול בעולם? לירון קהלון. איזה ספר מוסר הכי גדול בעולם? בראשית. מי אמר את זה? אני. בעל אכסניה. יפה מאוד, בעל אכסניה. רציתי להגיד לו צא החוצה, אבל ברוך השם, זה בעל אכסניה, אפשר להגיד לו לצאת החוצה. בראשית זה הספר מוסר הגדול בעולם. גדולי ישראל כדוגמת הרב שך, כאשר היו סוגרים את ספר בראשית ומתחילים ספר שמות, היו מחבקים את הספר, אומרים תודה רבה לך השם יתברך שחינכת אותנו, שהרגלת אותנו, שהולכת אותנו בדרך, שהתווית לנו דרך, שמת אותנו על המסלול, ניפגש שנה הבאה. למה? כי זה ספר מוסר שחודר לעצמות. כל הפרשיות של בריאת העולם, של נוח שמוכיח את כל הדור, יוסף הצדיק, האחים הקדושים, כל מה שאנחנו הולכים לשמוע, כל הספר הזה. זכינו השבת הזאת לפתוח את ספר בראשית, ספר המוסר הגדול ביותר שיש לנו בעולם. אומרים לנו חז"ל, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית בשביל התורה שנקראת ראשית, שנאמר השם, שנאמר, איך כתוב שם? לירון, תעזור לי. לירון, תעזור לי. אתה לא רוצה להפריע לי. השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו, והשם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו, רומזים לנו חז"ל שני רמזים. בשלב הראשון, הקדוש ברוך הוא נותן לנו השם קנני ראשית דרכו, יש לאדם שני דברים בחיים שלו. הדבר הראשון, זה מה שהוא עושה אותו ראשון. הדבר השני, זה מה שהוא העיקר אצלו. יש דבר שהוא ראשון, ראש מלשון עיקר, ויש דבר שהוא ראשון מלשון קודם. קודם בזמן, קודם במעשה, קודם בפעולה. זאת אומרת, כאשר אני עכשיו אומר שיש פה איזה כביש ראשי, משמעות הדברים שלא בהכרח שהכביש הראשי הזה נוצר ראשון. יכול להיות שעשו אותו אחרון. עשו את קודם כל את השבילים ואז סללו את הכביש הראשי. אבל בהכרח שהכביש הזה זה הכביש הראשי שמוביל לכל השבילים שאליהם אתה רוצה להגיע. זה בהכרח וחייב לומר כך. אבל יש קדם מפעליו. קדם מפעליו זה ראשון מצד ההתחלה, מצד הקדימויות. לכן מלמדים אותנו חז"ל שני דברים. השם קנני ראשית דרכו, שם הקדוש ברוך הוא את התורה ראשית דרכו, עיקר דרכו של האדם. עיקר דרכו של האדם, עיקר דרכו של הקדוש ברוך הוא שהנחיל לאדם
זה התורה הקדושה, שממנה כל השבילים מתפצלים. כאשר רצה לברוא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא קודם כל הניח מפה, קרא את המפה, וככה לפי זה הוא ברא את העולם. בשביל זה הניח את הדרך שהיא הראשית, מלשון עיקר, ולאחר מכן אומר לנו שלמה המלך בקהלת, קדם מפעליו, לא רק שזה היה ראשית, לא רק שזה היה עיקר, זאת אומרת שללא זה אי אפשר לברוא כלום, ללא זה מחזיר את העולם לתוהו ובוהו, אם תקבלו את התורה מוטב, אם לא אני מחזיר הכל לתוהו ובוהו, אין לי עניין בעולם אם לא תקבלו על עצמכם את התורה. לא רק זה, אלא גם אני הנחתי את המפה, זה הדבר הראשון שעשיתי, ללא התורה לא יכולתי לברוא כלום. בא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו ואומר, אם אני ללא התורה אני לא יכול לברוא כלום, ללא התורה אני לא יכול להתקדם לשום מקום, אני לא יכול ללכת לשום מקום, לא יכול לעשות כלום. זאת אומרת, קדם מפעליו, דיינו הדבר הראשון, מלמדים אותנו חז"ל שתי רשיות, הראש הראשון, הראש העיקרי, הראש השני זה הקודם בזמן. אדם מחזיק את שני הדברים הללו, ודאי שיכול להינצל מהכל. הרי הגמרא אומרת, על מה עבדה הארץ בעבור שלא ברכו בתורה תחילה. מה זה לא ברכו בתורה תחילה? באותו דור שבאמת נחרב בית המקדש אז בזמנם, זה היה זמן שהיו שם עוסקים בתורה. למה אומרים, למה עבדה הארץ בעבור שלא ברכו בתורה תחילה? אלא היו עוסקים בתורה, אבל לא היו מברכים בה, לא ראו בקדושה. לא הייתה בקדושה, זה היה עוד מקצוע. פעם ישבתי, עסקתי עם מישהו בגמרא, אז מישהו ראה אותנו מהצד, ככה בשכונה שבה הייתי גר, ראה אותנו מהצד, הוא נכנס, אומר, מה אתם עושים? לומדים גמרא, אתה רוצה להצטרף? לא, לא, זה המקצוע שהכי לא אהבתי בבית ספר. זאת אומרת שהוא לקח את זה כמקצוע. יש מתמטיקה, יש אנגלית, יש היסטוריה, יש גמרא. על זה אומרים חז"ל בעבור מה עבדה הארץ, על מה עבדה הארץ בעבור שלא ברכו בתורה תחילה, זאת אומרת שלא היו מברכים ברכות התורה לפני התורה. לא היו מחשיבים אותה כמשהו מיוחד שצריכים לברך לפניו ולאחריו. אלא בסך הכל, עוסקים בו כדרך שמתמקצעים בכל העניין, אני רוצה חוכמה. אז אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דבר פלא שאני לא הבנתי ולא האמנתי עד כמה עמיתים לא אמרו את זה, חז"ל אי אפשר לומר את זה. אומרים חז"ל, איך ידע מאפיקורס? מה זה נקרא אפיקורס? מה זה נקרא אדם שהוא אפיקורס? אדם שהוא כופר, כופר בתורה. אם אני שואל את עדי דורב, אני שואל אותו, עדי, מה זה אפיקורס? אומר לי, תשמע, זה אחד שיש לו קעקוע עם כל הגב, הוא הולך ומתפלל בכנסיות, הוא מסתובב והוא יוצא נגד התורה, קורא ספר תורה, או זה... מה יהיה? עדי ישר הולך שלילי. אבל הגמרא אומרת יחידה מאפיקורס, פשוט, אל תתבלבל, משהו פשוט. איך ידע מאפיקורס כגון דאומר מעיינו לן רבנן? מה זה מעיינו לן רבנן? מי שאומר, התלמידי חכמים, מה הם מועילים לי? לדי דשנו ולדי דקרו, הם שהם שונים ולומדים, זה בשבילהם, הם לא עוזרים לכלום. הוא רוצה להיות חכם, יש לו מזגן בכולל, יש לו קוסטה, מבסוט. מה יותר טוב מזה? הוא נשאר שם, אני פה, הוא לא עוזר לי כלום, הוא רק לוקח לי את הכסף. אומרת הגמרא, זה נקרא אפיקורס, הגמרא שנכתבה לפני 2,000 שנה, זה לא משהו של היום, רצוי להקים מפלגה. לא, זה משהו לפני 2,000 שנה. כגון דאומר מעיינו לן רבנן, צריך לדעת ברגע שהיהודי לומד תורה, הוא מוריד שפע לעולם כזה שמשפיע לכל העולם מטובו של הקדוש ברוך הוא. על כן אומרת הגמרא, על כן אומרים לנו חז"ל, בראשית בשביל התורה שנקראת ראשית. ראשית משתי הסיבות. הסיבה הראשונה שהיא ראש מלשון עיקר, הראש הוא עיקרו של הגוף. והראשית השני קדם מפעליו, דהיינו קודם שהוא פעל משהו בעולם, שאי אפשר לפעול כלום ללא שיהיה באמת ההתחלה הזו של הקדושה. פעם היה אחד מהאדמו"רים הגדולים, קראו לו האדמו"ר מצאנז, הדברי חיים רבי חיים מצאנז, היה גאון אדיר, גאון קדוש. יום אחד הוא אמר לאחד החסידים שלו, שמעתי קנית בית. אומר לו, כן. אומר לו, למה לא באת להתייעץ? אומר לו, תראה הרב, אתה צדיק גדול, אתה כל יום עוסק בהוויות אביי ורבה, כל יום טבילות במקווה, טבילות קרח ואש, אתה כל יום, מה זה הרב, אתה מצמיח עצים, עושה, קופץ, נכנס, אתה רזן רציני. הרב, אני לא יכול להפריע לך בשאלות כאלה פשוטות. מה אני אבוא לשאול אותך? לשאול אותך עכשיו על בית, על לבנים, לשים? לא בא.
לזה אני לא בא. הרב, אני אבוא לשאול אותך קושיות חמורות בלכות טהרת המשפחה, בלכות שבת, בלכות איסור והיתר. זה אני אשאל. אני אבוא לשאול אותך על בית. וגם הרב, את האמת, הבקיאות בענייני בתים ונדלן אני משאיר ליפתח וסגי ואלה שבקיאים בנדלן. איפה יפתח? הנה יפתח. מי שרוצה משרד תיווך מצליח ומשגשג בכל אזור פתח תקווה, השפלה והשרון. מי שרוצה גם באזור טבריה וכל האזורים, טלפון אחרי זה ייתן לכם כרטיס ביקור שם ליד האזור הצפוני, בעזרת השם יתברך. אז יפתח הוא בקיא בנדלן, הוא צריך לשאול אותו, יפתח, מה אתה אומר? זה, יש לזה תשואה, יש פה, יש עליית מחירים, אין עליית מחירים, זה נראה לך מתאים, המבנה עובד טוב, זה... שאל אנשי מקצוע, מה אתה שואל אותי, את דברי חיים מצאנז, מעולם לא ראה בלוק איך שנראה. הביאו אותו לבית, הבית היה מטפטף, הוא אמר, לא נורא, זה טיפות שבאו מן השמיים, וזה ייתן לנו את כל הברכה והשפע ללמוד תורה כדבעי. עבדו עליך, כל הבית עם צנרת, פוצצת, הכל שם חלודה. הוא רואה את זה טוב, נו מה אתה רוצה, אחד כזה אני בוא התייעץ איתו בנדלן? אמר לו הדברי חיים מצאנז, אתה צודק, אני בנדלן לא מבין כלום, אבל יש לי קושייה. שלמה המלך אומר, מחד גיסה, עושר שמור לבעליו לרעתו. כשאדם יש לו עשירות, זה לרעתו. מסוכן. כולנו מתפלים לזכות ב5 מיליון בלוטו. ואם אפשר להחמיר, לזכות ב50 מיליון. תראה איך הוא מטל אל כל הנה אגב. תראה איך הוא... עוד לא זכה, תראה איך הוא מרגיש. עוד... סגי, ברגע עשיתי לך פרסום. הנה, זה האדם תווך השני. כולן, הוא מס... אתה יודע איך הוא עכשיו? עוד לא זכה, תראה איך הוא נראה. מור השם. אם זה ככה, תבוא כל יום. אם יזכה ב50 מיליון יותר טוב, אומר לך שלמה המלך, תדע לך זה מסוכן. מסוכן עושר שמור לבעליו לרעתו. ואני שואל, רגע, מה הבעיה? מה, אברהם אבינו לא כתוב עליו שהיה כבד במקנה? אתה יודע מי זה אברהם אבינו? אתה יודע מי זה אברהם אבינו? ביל גייטס יכל להיות שרת אצלו במשרדים. צלם, מסמכים, לגרוס דפים. אתה יודע מי זה אברהם אבינו? היה כבד במקנה. כל העולם כולו היה בשלו. מה, אני צריך לך משהו? אבימלך, אבימלך אמר לו, תשמע, נפנק אותך, תראה מתנות, תראה זה. אני לא רוצה לך כלום. לא מיוחד, לא צרוך נע, לא רוצה לך כלום. לא תגיד, אני הישרתי את אברהם. אני הייתי עשיר מופלג לא בזכותך ולא בזכות אף אחד ממכם. שלא תגידו, חס ושלום שאתם. עוד מעט, תראו איזה כבד אני אהיה. בסוף תגידו, אתם בזכותי. אתה מכיר את אלה שאם יש איזה מישהו חס ושלום ירד תרבות רעה במשפחה, הוא אומר, לא מכיר אותו, האמת, בוא, מי זה הבן של זה? ההוא, בן דוד שלו, ההוא, בן דוד, זה, לא מכיר. רק אם נהיה מישהו עשיר, בכלל לא זוכר אותו, נהיה איזה זמר או איזה מפורסם, מה זה, אני זוכר אותו כזה קטן, גידלתי אותו, גדלתי בבית. אכל מהשולחן שלי, ההוא לא מכיר אותו בכלל. אז העשירות יכול להיות דבר טוב, שלמה המלך היה עשיר. היו לנו הרבה, הרבה עשירים. רבי יהודה הנשיא היה עשיר. היה עשיר גדול מאוד מופלג, חבר המשניות. 6 סדרי משנה שעליה נשענים כל המוני בית ישראל עד הדור הזה. כל פסקי הלכות, הכל לקוח משם. שום אמורה לא יכול לחלוק על משנה אחת שכתובה במשניות, הוא יכול רק לפרש אותה. היסוד לכל בית יהודי, 6 סדרי משנה אותם חיבר רבי יהודה הנשיא. מה הוא היה, עשיר או עני? הוא היה עשיר מופלג. כולם היו עשיר מופלגים, מה הבעיה בעושר? שימו לב, אמר לו אדמור מצאנז, גמרא מפורשת, בזמן שהם מתנות שמיים מוטב, בזמן שהם לא מתנות שמיים לרעתו. ברגע שהם מתנות שמיים, שמקבלים את זה מן השמיים, זה מצוין, אין יותר טוב מהשירות. הוא יכול להשקיע בזה, לחנך את הבנים שלו לתלמודי תורה, הוא יכול באמת להימנע מגזל ומגניבה ומשקר ומסורי ריבית. משה רבנו שמצטווה בפרשת יתרו, מצטווה למנות דיינים ומייעץ לו יתרו למנות דיינים ושרים שיעזרו לו במשפטים, אומר לו יתרו, ותמנה לך אנשי חיל. אנשי חיל, שונא בצע, אנשי אמת, יראי אלוקים.
מה הוא אומר לאנשי חיל? רש"י מפרש מה זה אנשי חיל? אנשים עשירים. למה? שאם יבוא מישהו יכניס להם 200 שקל מתחת לשולחן ויגיד לו, תגיד שאני צודק והוא לא צודק, יגידו לו, כסף לא חסר לנו, תשב בצד בבקשה בשולחן הדיונים כמו כולם. זאת אומרת שהעשירות יכול להיות דבר טוב, והעשירות לפעמים גם נצרך. אלא מה? בזמן שמתנת שמיים. מה זו מתנת שמיים? מה, יש משהו שהוא לא מתנת שמיים? תראית פעם מישהו שקיבל משהו לא מהשם יתברך? יש משהו כזה. מישהו מקבל לא מאלוקים, איפה הוא מקבל? מאיפה הוא מקבל? כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הוא עשה קומבינות, עשה זה, סידר, עניינים, הכל. ואין בעיה, הקדוש ברוך הוא כתוב בגמרא מסכת נדרים, אומרת, מלאכים עושה רצונו. יש מלאכים שממונים על הרצון של האדם. אתה רוצה משהו, תרצה אותו חזק, המלאכים הולכים ומבצעים אותו. יכול להיות גם דברים רעים. המאפיונרים הגדולים שלי, מאפיונרים גדולים, זה כי הם גדלו בשכונות מסוימות שהם העריצו איזה אדם שהוא נמצא רחוק מאוד מאוד במסלול של... שאותו מחרו, ואז הם נהיו כמו ויותר ממנו. למה? כי הם חשבו חזק חזק וזה התפתח אצלם בצורה כזו, עד שכבר המלאכים בעל כורחם אמרו אמן והלכו לבצע את השליחות. אומרים לנו חז"ל, אומר האדמו"ר מקוצק, האדמו"ר מצאנז, אומרים לנו חז"ל, יש אפשרות לאדם לקבל כביכול לא ממתנות שמיים. כוחי ועוצם ידי, אני פעלתי, אני עשיתי, אני אמרתי, אני הלכתי, אני חזרתי, יצאתי, וזה מה שקרה, ברוך השם. אמר לו הרבי מצאנז, שאתה הלכת קנית בית ולא באת לשאול בתורה. אם אני בשבילך מורה דרך רוחני, אז היית צריך לבוא לשאול בתורה. מה הרב אומר? יכול להיות שהייתי אומר לך ברכה והצלחה, ובזה זה היה נגמר, לא הייתי מתערב. כמה הדרים, כמה מפלסים, כמה זה, לא מעניין. אני אומר לך ברכה והצלחה. יכול להיות שהייתי מרגיש שזה לא מתאים. לא, לא, תקע שמאלה, שבור שמאלה, תרד מזה. מאיזו סיבה? כדי שאת הבחירה שלך תעשה בראש ובראשונה על פי דעת של תורה. שהכוח המכריע בבחירה שלך יהיה דעת של תורה. כל זמן שיש דעת של תורה, אדם יכול לדעת שיש בזה ברכה. ברכת השם היא תעשיר. ועל זה נאמר, השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו. לפני שאתה עושה משהו תתייעץ בתורה. לפני שאתה עושה משהו תתייעץ עם חכם. תתייעץ עם התורה, תבדוק זה מתאים, זה לא מתאים, זה אסור, זה מותר. לפעמים נראה לנו דברים, מה יכול להיות פה בעיה? איזו בעיה יכולה להיות פה? אבל מלמדים אותנו חז"ל, אם האדם מניח את התורה להיות ראשונה בענייניו, וזה גם דרך אגב, ממליצים לנו הפוסקים האחרונים, שאדם קונה בית, לפני שהוא נכנס לבית, תבדוק איפה הוא שם את הסוכה. היום זה הפוך, הוא בודק איפה הוא מכניס את הפלזמה. אם יש לך משקופים עגולים, יש כאלה משקופים עגולים, עכשיו יש חדש, משקופים עגולים, אז תתקשר ישר, תבדוק איפה שמים את המזוזה. במשקוף עגול צריכים לשקול איפה שמים את המזוזה. הרי מזוזה שמים אותה בתחילת השליש העליון. במשקוף עגול, מאיפה מתחיל השליש העליון? מהקודקוד או מהחלק הישר? שאלה, לא לירון? שאלה, אז תבדוק את זה. לא תגיד, לא נורא, נסתדר. על המשקוף העגול, הלכת התברברת עם הקבלן, כבר חודשיים אתה משגע אותו שיהיה עגול כמו שאתה רוצה במפלס שאתה אוהב, אבל לשים את המזוזה, לא משנה, נסתדר. שיפוצים 400 אלף שקל, ואז במזוזות הוא מתחיל להתווכח על 120 שקל. מה אתה צוחק? יש לו הרבה משקופים. יש לו הרבה משקופים, עגולים. שמעת? הפוך! לפני שאתה קונה את הבית, קודם כל תקנה את המזוזות, במחיר הכי גדול, הכי כבד, שיהיו קשרות אבל, לא הכי כבד ולקנות פסול. קנה כמו שצריך, תבדוק שזה כמו שצריך, איפה אני שם את הסוכה, מסדר הכל, יאללה, עכשיו בואו נכנס לריצוף 60 על מטר ה-20, יש עכשיו, נכון? 60 על מטר ה-20? חדש עכשיו, 60 על מטר ה-20, שהריצוף לא יהיה זה, וכל הסיפורים. זה תבדוק אחרי זה.
אבל בשלב הראשון זה איפה אני שם את הסוכה, איפה אני שם את הספרייה, איפה אני שם את החדר לימוד, איפה אני נכנס, איפה אני, כמו נאור חמאמי, איפה הוא? נאור חמאמי, ישר חיפש איפה הוא עושה שם החדר לימוד, איפה הוא עושה שיעור, לפני הכל. אני צודק או לא, נאור? יש לו שיעור שם, מי שרוצה כל יום שני. ראשון, איזה פרסומים אני עושה היום. לא, אבל זה אנטורה, זה מותר. חז"ל אומרו לנו מסכת סוכה, מחלוקת רבי אליעזר וחכמים. רבי אליעזר אומר, אדם שיושב ראשו ורובו בתוך הסוכה ומיעוט גופו מחוץ לסוכה, רבי אליעזר אומר, לא יצא ידי חובתו. ככה אומרת המשנה מסכת סוכה. חכמים אומרים, אם ראשו ורובו בתוך הסוכה ומיעוטו מחוץ לסוכה, יצא ידי חובתו. יצא ידי חובת ישיבה בסוכה. אבל יש מציאות מסוימת שלשניהם יהיה פסול והוא לא יצא ידי חובתו. איזה מציאות? אם הוא ישב ראשו בחוץ ורוב גופו בפנים. ראשו בחוץ ורוב גופו בפנים. גם חכמים מודים שלא יצא ידי חובה. ולמה? כי הראש בחוץ. אבל רוב הגוף, הראש שוקל, אם זה ראש של תימני, גג הוא שוקל 20 קילו. גג, אם הוא חושב, 22. עשרים ושתיים קילו. כל הגוף, ברוך השם, בן אדם אכל טוב, 100 קילו. אתה אומר לי שהראש מכריע את הכל. למדים אותנו חז"ל יסוד. הראש הוא העיקר. ברגע שהעיקר נמצא בחוץ, כל הגוף בחוץ. כשאדם נמצא בעולם הזה, אומר מרן החידה שאדם נמצא בעולם הזה, שרק ראשו נמצא בחוץ. מה זה חוץ? מחוץ לקדושה. רק הראש נמצא מחוץ לקדושה. כל הגוף בקדושה. כל הגוף בקדושה. הוא עושה סגולות, הוא עושה עניינים, הוא שם חוט אדום, הוא שם חוט ירוק, הוא עושה כישופים, כל מה שצריך הוא עושה. אבל הראש לא נמצא פה בכלל, הוא שיש שעורי תורה הוא בורח, ושיש זה אז הוא הולך, ושאומרים לו תשמע יש מזוזות אז לא צריך, ותפילין גם לא צריך, וציצית עזוב אותי, ותהילים, יש קוראים תהילים, פרק תהילים בפעם בשנתיים וחצי, תקרא ש... שראשו נמצא בתוך הסוכה, ראשו נמצא בתוך הדבר האמיתי, אז הוא מכריע את כל הגוף, הוא מכריע את כל הגוף, הוא פועל את הפעולות, אבל שהראש נמצא בחוץ, הכל בחוץ. זה מה שלומדים אותנו חז"ל בפסוק הקטן הזה, בפסוק הקצר הזה, הפסוק הגדול, לא הקטן, הוא קצר, אבל הוא גדול. הוא עם הרבה משמעות. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ בשביל התורה שנקראת ראשית, שנאמר השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו. השם קנני ראשית דרכו, דהיינו העיקר של הדרך שלו. העיקר של הדרך שברא את העולם הזה, הוא ברא אותו בשביל שיקבלו ישראל עליהם את התורה. אם מקבלים את התורה מוטב, אם לאו אני מחזיר את העולם כולו לתוהו ובוהו, כי זה הדרך וזה העיקר וזה הבסיס וזה היסוד. ואם יש לך שאלה אם לשלוח את הילדים לתלמוד תורה, לשלוח את הילדים לבית ספר דתי או לא, אתה בבעיה. לא שואלים שאלות כאלה. הילדים צריכים לגדול בראש ובראשונה בבית ספר יהודי שמלמדים אותם תורה. שמלמדים אותם איך אומרים מודה אני בבוקר, ואיך קוראים קריאת שמע כמו שצריך, ואיך אומרים פסוקי דזמרה. מה יש? שיגדלו, תעשה מה שאתה רוצה. אבל בסיס, יסוד, שורש, להניח שתיל במקום של תורה אתה חייב. ראשית דרכו, אל תשאל אחרי זה שאלות. היה איזה אחד שהגיע בחוץ לארץ, הגיע לרב, אומר לו הרב, מה שלום הרב, איך הרב מרגיש, אומר לו ברוך השם, נו, איך אתה? אומר לו הרב, ברוך השם, הבת שלי גדלה. ורשמתי אותה לאוניברסיטה פה. הוא אומר לו, מה זה האוניברסיטה פה? זה אוניברסיטה של גויים, לא? הוא אומר לו, הרב, אני מכיר את הבת שלי. הבת שלי צדקת, חבל על הזמן. רחל אמנו, אם היא הייתה פה, בדור הזה, הייתה מתביישת ממנה. אני אומר לך, הרב, מכיר אותה. ויש לה מידות, ויש לה דרך ארץ, ויש לה יראת שמיים, ויש לה, היא לא תתקלקל. היא חזקה, אתה מכיר את זה? אני חזק, יש לי אופי חזק. בקיצור הדברים, הוא אמר לו, תראה,
זה לא מתאים, זה בעיה, כל אדם, הרמב״ם אומר שכל אדם מושפע מסביבתו, דרך האדם להיות מושפע מבני האדם. תראה, לא יכול להיות, אומר לו הרב. זה מדובר על שאר אנשים, לא על הבת שלי. אמר לו, טוב, תראה, אין עם מי לדבר. אמר לו, תראה, שיהיה בעיה, תומר, אל תבוא אליי אחרי זה, תגיד לי איך אני יוצא מהבעיה, איך אני זה, והרב ייעץ לי. אם הבת שלך תסתבך שם באיזה עניין, גויים, עניינים, אל תבוא תקרא לי. אחרי שנתיים, הרב פוגש את האדם הזה, עם הראש למטה. הרב אומר לו, למה אתה נראה ככה? אומר לו, הרב, אל תשאל באיזה בעיה אני. אבל אני מבקש לדבר איתך כבר. אומר לו, דבר. הוא אומר לו, הרב, הבת שלי באה אליי הביתה, ואומרת לי, אבא, לכבוד ליל הסדר, אני רוצה להביא את החבר החדש שלי. מי זה החבר החדש שלך? מייקל. מי זה אמר מייקל? האמת שאני לא יודעתי איזה שם להגיד, אמרת מייקל, נענה ישר. לא ידעתי, אמר מייקל, שלא זרקתי. סידר לי הכל. תמשיך גם. אתה שומע? לא זכרתי את השם. טוב, טוב. בקיצור, אמר מייקל. אמר לה, מי זה מייקל? אולי מייקל זה מיכאל? מיכאל, ואז הוא עשה מייקל, כי לא נעים. אמרה לו, לא, אבא, אל תיתן, זה לא מייקל. מייקל, בלי מיכאל, זה לא קשור. איך את יודעת? אולי היה מיכאל פעם. איך יכול להיות? הוא קושי בכלל, הוא לא יכול להיות. נער להם בכלל. אמר לה, תשמעי, מה הסיפור הזה עכשיו? אמרו, תאמין לדע, זה בחור טוב, הוא דתי. איך יכול להיות דתי? אני אומר לך, הוא דתי, הבן של הכומר. למה אתה? למה אתה מסתכל שלילי? אני אומר, הוא דתי. לא יודע מה לעשות. הרב אומר לו, תשמע, קודם כל תגיד ברוך השם, שלא התחתן עם הכומר בעצמו. תגיד תודה, זה רק הבן שלו. יכול להיות שהוא עוד, הוא לא יוצא, אולי, ימינה, שמאלה, אמר לה, אמר לו הרב, טוב, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אמר לו הרב, איך אני יוצא מהבעיה הזאת? אמר לו, בוא אני אספר לך סיפור ואז תראה איך אתה יוצא מהבעיה הזאת. פעם היה איזה רב גדול באיזה עיירה לפני 200 שנה. הרב הזה היה עוסק בתורה, תלמיד חכם עצום, צדיק גדול, בזמנם לא היה בנקים. בזמנם היו מפקידים כסף, כל אנשי העיירה מפקידים אצל האדם הכי אמין בעיירה. איזה אדם הכי אמין בעיירה? פעם זה היה הרב, היום זה שרב רב. היו מפקידים אצלו את כל הכספים, והגנבים היו יודעים שיש פה בן אדם. יש פה בן אדם שיש אצלו הרבה כסף, אפשר לחגוג אצלו והכל בסדר. היה איזה גנב אחד, פותח שערים בתבונה, הוא יודע את כל העניינים, יודע את כל העיתים, משנה העיתים, מחליף את הזמנים, הוא הכל יודע, הוא יודע איפה להיכנס ואיך לצאת. יום אחד הוא החליט שהוא נכנס לבית של הרב במקום לדעי להפסיק לגנוב מהמכולת, ורב עם הבא של המכולת, ולגנוב מהו עוד פרוטה. פעם אחת נעשה מכה מסודרת, כל החיים שחייה בפייס, נגמר הסיפור. איפה נכנסים? לבית של הרב. מאיפה נכנסים לבית של הרב? איך אפשר להיכנס לבית של הרב? מה, הלון? אתה לא יכול, מהדלת גם לא, הדלת סגורה. אמר, יום שישי, בלילה, אחרי המרק והחילבה, וכל הדברים שאסור לאכול, כל הבצקים שעושים בסוף בצקת וסקרת, וכולם מתים בגיל 60, אוכלים את זה, לא יכולים לזוז. שוכבים על המיטה, עד הבוקר הוא לא יכול לזוז. אני נכנס בלילה, מהערובה מלמעלה, מהערובה מלמעלה נכנס, יורד, לוקח את כל הכספת, כל הכסף, מה שיש, מכניס לכיסים ובורח. חיכה זה יום שישי. שישי בלילה, 12 בלילה, 1 בלילה, רואה, קול שומם, שקט, אמר זה הזמן. מסתכל שמאלה, ימינה, רואה, הרחוב שומם, אפשר להתחיל לעבוד, הוא מטפס מאחורי הבית, עולה לערובה, יורד למטה, מתגלץ' מהערובה. אבל הוא לא יודע שהרב הזה במקרה זה רב צדיק. הרב הזה הוא גם דתי. הוא לא רק רב, הוא גם דתי.
והרב הזה בלילה הוא לומד תורה, יש עניין בלילה בשבת, יש עניין, מי שרוצה פה מהשיעור מומלץ, כל מי שפה בשיעור מומלץ יום שישי בלילה ללמוד קבלה. לירון, לא לנסות בבית, זה היה בגדר, בגדר מילתא דבדיחותא, לא לעסוק בזה. מומלץ, ככה מי שמילא את כרסו בש"ס ופוסקים וברוך השם הוא מלא ביראת שמיים, יכול לשבת ולעסוק בקבלה. סודות, עניינים, פרקי מרכבה, מלאכים, הרב הזה שלנו יושב ועוסק בתורה בליל שבת, ואותו גנב לא יודע שהרב הזה צדיק. והוא יושב ועוסק בתורה, ובדיוק הוא הגיע לאיזה פרק שם שמתעסק במלאכי חבלה, ומלאכי חבלה, ושלבושים שחורים, ועניינים, ודברים מפחידים. פתאום, הוא נוחת לו מהערובה, כולו שחור. הרב חשב שירדה לו איזה נשמה מעולם האמת. אמרו לו, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? איך הגעת פתאום? פתאום הרב יושב לומד, דגנים. איכן מסתדר עם הבעיה? באים שניהם לברוח. הרב פחד, חשב זה נשמה מעולם האמת, בא לברוח מהדלת. הוא גם בא לברוח. תופסים שניהם את הידית של הדלת, ומנסים להזיז אחד את השני. אומר לו, הרב, מה אתה רוצה? אומר לו, איך יוצאים מפה? אומר לו, איך הגעת לפה? אמר לו אותו רב לאותו אחד שהתחתן עם המתחתנה הבת שלו עם הבן של הכומר. אמר לו, תראה, אתה שואל אותי היום איך יוצאים מפה, איך נכנסת לפה, תשאר. מהמקום שנכנסת משם תצא, שאני אמרתי לך להיזהר ולהישמר. נשים יסודות כמו שצריך. יסודות בריאים, יסודות איתנים, אז לא שמעת. אמרת, יהיה בסדר, נסתדר. בת שלי, רחל אמנו, צריכה לבוא למדרשה שלה. מה אתה מדבר? היום אתה שואל אותי איך יוצאים מזה, אז זה לא שאלה. איך יוצאים שואלים אחרי שאתה יודע איך נכנסת, רק אז תשאל איך יוצאים. לכן אומרים לנו חז"ל בראשית בשביל התורה שנקראת ראשית, שאם לא תקבל על עצמך את התורה, לא נוכל להתקדם שום מקום. לקבל את התורה זה להניח תשתיות. להניח תשתיות זה קודם כל לשים את הבנים במקום שמלמדים שם מודה אני, במקום שמלמדים שם קריאת שמע. מקום שמלמדים שם מי זה היה אברהם ומי זה היה יצחק ומי זה היה יעקב. יסודות האומה. זה כבר נפוליאון אמר, שעם שאין לו עבר אין לו עתיד. אי אפשר לקיים עם שאין לו עבר ולקיים אותו בעתיד. אין כזה דבר, אין חיה כזאת, אין אומה כזאת. עם שהוא מחזיק לאורך זמן זה עם שיודע מי זה היסודות שלו, על שם מה נברא. היה פעם הרב לאו הלך לבן גוריון, הלך לבן גוריון, בן גוריון רצה להתייעץ אותו באיזה עניין, היה לו קשה מאוד, איזה נקודה מסוימת, הרב לאו סיפר, הרב ישראל מאיר לאו, רבה של תל אביב היום, הרב הראשי שעבר, הוא הלך אליו הביתה, והוא רואה אצל בן גוריון, הוא סיפר את זה בפיו, שמעתי את זה ממנו, והוא סיפר שהוא הלך אליו הביתה והוא ראה גמרות, הוא חשב שבן גוריון יודע רק תנ"ך, גמרה, מה לו ולגמרה, והוא ראה גמרות גדולות כאלה, והוא שאל את המשרת שלו, את העוזר שלו, שהוא לא היה יהודי, הוא שאל אותו, תגיד לי, בן גוריון נוגע בדברים האלו, בספרים האלו הגבוהים? הוא אומר לו, כן, כל יום הוא מבקש ממני להוציא לו איזה אחד, והוא מסיים אותו והוא מחזיר, ואני מחזיר את זה. ככה הוא סיפר. ואז הוא שאל אותו איזה שאלה, בהבנה של איזה פסוק, סיימו את זה. הוא אומר לו, הרב לאו, לפני שאני הולך, אני יכול לשאול את כבודו שאלה? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אתה הנפת מול כל המדינות את התנ"ך ואמרת יש לנו טאבו על ארץ ישראל, יש לנו טאבו שזה התנ"ך, זה טאבו, אי אפשר להזיז אותם, ובעבור זה קיבלת אישור להקים מדינה יהודית. אומר לו, באותו טאבו הזה כתוב גם שמירת שבת, באותו טאבו הזה כתוב להניח תפילין, כתוב לאכול כשר, כתוב לאכול אחרי שחיטה, כתוב כל ההלכות. איפה זה? הרי אין מסמך שחציו, תובע המסמך, לא מקיים. המסמך הזה בטל. כי כשיבוא התובע ויגיד, יש לי מסמך נגדו, והבית דין ירואה, שמע, אבל חצי מהמסמך אתה בכלל לא מאמין בו. אתה לא מקיים. אז אם חצי מהמסמך מזויף, אז החלק הנוסף גם מזויף. ואין בו שום קשר.
קושי אשר הקרב לה הוא יכול להקשות אותה. שיהיה חזקה ומסודרת, עוד עם הלשון הרעותה של הרב לאו, והלשון הברורה שלו. מה אתה אומר? חלק מהמסמך, כל מי שפה טוען שהארץ שלנו בבעיה. כל מי שטוען שהארץ היא שלנו בבעיה. אלא אם כן אתה מאמין בכל התנך. אם אתה מאמין בכל התנך, אין בעיה, הארץ שלנו, ואף אחד לא יכול להזיז אותנו, ואף אחד לא יכול לתבע אותה מאיתנו. הבסיס של התביעה שלהם מאיתנו את ארץ ישראל, זה על בסיס שאתם בכלל לא מאמינים במה שאתם טובעים. אתם בכלל לא מאמינים במה שאתם מרימים באוויר. אז מה אנחנו נאמין? אנחנו נאמין לכם? על מה? אתה יודע מה ענה לו בן גוריון? כלשונו של הרב לאו, אתה יודע מה הוא ענה לי? מה הוא ענה לו? ניר, מה הוא ענה לו? זה הפעם. לא. כלשונו של הרב לאו, אתה יודע מה הוא ענה לי? כלום. כלום. אין לו מה לענות. מה יענה? לא יכולים לענות. טענה היא טענה. יש מסמך, צריכים לקיים אותו. אתה לא מקיים חלק מהסעיפים, אתה בבעיה עם כל המסמך. אתה בבעיה עם כל המסמך. אל תטבע את מה שאתה רוצה מהמסמך. אל תגיד, אני רוצה שיהיה לי בית ושיהיה לי זה, ושיהיה לי פינה באחי עזר וקנטה ולשים פה קריוקים, שיהיה לי סידורים ועניינים. והכל, זה ארץ, שלי, שלי ארץ, בתביעה. אבל זה מגיע לכל מיני חיובים, לאכול כשר, ולהתחיל להיכנס למסעדות, סגיב מהפוט, שאתה הולך למכור דירות בראשון לציון, מי שרוצה אחרי זה שכרטיסי ביקור, אז אתה הולך להיכנס לאיזה מסעדה בראשון לציון, ואז אתה צריך עכשיו, תשמע, אתה רעב, ואתה רואה את הגלגל שהאבא מסתובב, ואומר לך, תשמע, אם אתה תופס אותי, זהו, נסתבכתי. וכדאי לך למה אני רך, ואני עם שומן, ואני עם כל מה שאתה אוהב. ואז היצר הטוב אומר לו, סגיב, ותבדוק מה הכשרות, כי יכול להיות שזה שווארמה של סוס. אז תבדוק מה הכשרות. אבל הוא אומר, רגע, אבל אני רעב. לא, בטוח קשר, תראה, הנה, תראה את המוכר, בלי עגיל. ברוך השם, אם הוא בלי עגיל, בטוח קשר פה. נכון, לא דאוס? מה עושים? והיצר הטוב אומר לו, תשמע, נו, עזוב אותך משחקים, זה לא? תבדוק כשרות. ואז הוא מכריע את המערכה, ואז הוא אומר, סלח לי אדוני, יש לך תעודת כשרות? אומר לו, בטח. אומר לו, איפה היא? אומר לו, צריך לחפש אותה, אבל יש. אומר לו, מי המשגיע? אומר לו, נו, סמיר שוקרי. נו, תימני, לא? תימני, משגיעים הכי טובים. שטויות ואבנים. אם אתה מאמין במסמך עד הסוף, בלי משחקים, בלי ימינה ובלי שמאלה, יש לך כשרות, כן, כשרות טובה אתה אוכל, כשרות לא טובה אתה לא אוכל, להתראות. מה עם הבטן? התחכה, גם ביום כיפור אתה 24 שעות לא אוכל ולא קרה שום דבר. אז לא תאכל עוד שעה. מכיר אותך שאתה רעב מה קורה, אבל עוד שעה לא תאכל. לך תחפש כשרות כמו שצריך. מה עם שבת? לא נוסע. אבל תשמע, אבל לא יפה, כולם לא נוסע. למה? ככה כתוב בטאבו, כי אם לא, אין לי מה לדרוך פה בארץ ישראל. אוגנדה, ארץ ישראל, תימן, זה הכל אותו דבר. ארץ ישראל, הכוח שלך לשבת בה זה רק התנך. ואם התנך, הכוח שלך לשבת זה מסמך אחד שלם. זה מסמך שכתוב בו הכל, כתוב בו כשרות, כתוב בו שבת, כתוב בו ברית מילה, כתוב בו טהרת המשפחה, כתוב בו הכל. אתה מקיים את שאר המסמך שם בארץ ישראל, אתה לא מקיים את שאר המסמך, אין לך טאבו. המסמך הזה מזויף, אין לך מה לעשות איתו. אין לך מה לעשות איתו. וזו הסיבה גם שאין לנו תשובות למי שטוען טענות שאנחנו בסך הכל כבשנו ועפנו אותם מפה ולקחנו להם. הוא צודק. הוא צודק. תסלחו לי, הוא צודק. זה שטוען שאנחנו עפנו את הערבים והם היו פה לפנינו וזה, צודק. אלא אם כן נוציא לו את המסמך מהכיס, זה כן. נוציא לו את המסמך מהכיס, רגע. לפני שאתה היית פה, אנחנו עוד היינו פה בזמן אבותינו, נכנסנו לארץ ישראל, יהושע הכניס את עם ישראל, לאחר שמשה רבנו הוציא אותם ממצרים, היה פה מהלך, עברנו דרך, דרך שלושת ימים, בהר סיני, קיבלנו את התורה, וקיבלנו את זה בהבטחה, ברצונו נתנה לנו, נטלה מהם ונתנה לנו, נתן לנו ברצונו, הוא מלך העולם, זכותו לתת למי שהוא רוצה מה שהוא רוצה, ולחתום פה עכשיו מסמכים וחוזים.
אז תבוא תבע תביעות. אז תבוא, תגיד, זה שלי לא זז מפה. זה שלי לא זז מפה. למה ברוך מרזן עושה בעיות? למה הוא מרביץ להם? למה ברוך מרזן עושה בעיות? אתה יודע למה? כי הוא מאמין במסמך. הוא הולך עם המסמך עד הסוף. היה הכל עד הסוף, הם משחקים. לא יודע אם זה טוב או לא טוב, מה שהוא עושה, לא יודע, אז זה צריכים לבדוק, אבל... אבל הוא מאמין במסמך, בן אדם אמיתי, הולך עם זה עד הסוף, בלי משחקים. לכן, מניחים לנו פה חז"ל אבן יסוד, שעליה צריכים להישען, או לפחות לחשוב עליה. השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו. ראשית, שזה יהיה העיקר אצלי. קדם, שזה יהיה קודם כל התוכניות שלי. ואני פה מבטיח, בשם גדולי ישראל האמיתיים, שמה דברי חיים מצאנז, שמי שיגיע על כל מקום, כל מקום, ויבדוק קודם כל איפה היהדות פה באותו עניין. אם זה בבית, איפה הסוכה כמו שהזכרנו, אם זה אני הולך לאכול, איפה תעודת כשרות. אם זה אני הולך להתארח באיזה מקום, מה עם השבת? סגרת מלון באילת, תבדוק לפני כן, מה הולך להיות שם? שלא עשו לך איזה פארטי בלובי, יגמרו לך את כל השבת, או שאתה מחפש את הפארטי בלובי. עשה פארטי ביום חמישי, לא בשבת. לא בשבת. אתה הולך למלון ארוץ באילת? לא זה. אתה הולך לבורגס, תבדוק שיש שם צניעות. שלא תסתבך. אדם צריך לבדוק קודם כל איפה הקדושה, איפה היהדות, איפה הדבר האמיתי. אני צריך לחפש עכשיו את התעודת כשרות פה. אני רוצה לבדוק קודם כל את הדבר הזה, קדם מפעליו, לפני שאני פועל משהו. ברגע שאדם ישים את הקדוש ברוך הוא, את התורה, ישים אותה לפני כל מעשה, הקדוש ברוך הוא ישים אותו לפני כל עניין. ידחק את הכל לצד ויעשה קודם כל את רצונו ויקדם אותו וייתן לו מה שהוא צריך. ועד איזה בעזרת השם נזכה להתברך בכל מילי דה מיטב הברכות. נזכה שהחודש הזה חודש מר חשבן, ככה הוא נקרא. למה נקרא מר חשבן? כמה טעמים, אחד הטעמים המפורסמים כיוון שאין בו חגים בכלל. כל החגים ריכזנו בתשרי, בחודש חשבן נכנסנו נקי. למה? יש מושג בקבלה שנקרא ריבוי האור, שבירת הכלים. מה זה ריבוי האור, שבירת הכלים? אם אני לוקח כלי קטן ומפוצץ אותו במים חזק, עם זרנוק חזק, אני מפוצץ את הכלי. הוא הדין פה. כאשר לאדם יש כלי קטן, ובא אור חזק הרבה זמן, ממלא את הכלי ומפוצץ אותו. לכן אומרים חז"ל, חודש תשרי מילא אותנו בהרבה אורות. בהרבה אורות. אלול 40 יום ישבת וקמת באשמורת והתפללת ואמרת סליחות. אחרי זה ראש השנה יום הדין. אחרי זה יום כיפור. אחרי זה סוכות. התמלאת באורות. כולך מלא. חשבן צריך קצת לטוס נמוך. לטוס נמוך עם הכוחות שרכשת בתקופה הזו של תשרי. עכשיו אני עצמאי. הרמנו לך, הקדוש ברוך הוא הרים אותך עם היד, נתן לך חודש עם הרבה אורות, לקח אותך עם היד, עכשיו הוא עוזב לך, תסתדר לבד עכשיו, בלי האורות שלי. עכשיו תתמודד לבד. תתעלה לבד, תשמור את כל הכוחות, כל היכולות. כל אחד ואחד, בין מי שהכין את עצמו, בין מי שלא הכין כל כך, בין מי שעבר עליו חודש של עבודה, חודש של התעלות, בין מי שהחודש עבר עליו. כולם, ודאי רכשו עם הרבה ועם מעט, רכשו כלים. כלים כמה ש... כמה, כל אחד כמה שרכש, אבל כל אחד רכש כלים. מגיעים לחודש הזה של חשבן, ואפשר ודאי ודאי להחזיק חזק, וכל אחד קבל איזה קבלה מסוימת, את הקבלה הזו שדיברנו עליה עכשיו, בראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית, שנאמר השם קנני ראשית דרכו קדם מפעליו, להניח את התורה בבית שתהיה עיקר, ולהניח שהתורה תהיה קודם מפעליו, קודם מה שהוא פועל בחיים שלו. שנזכה בעזרת השם יתברך לראות בבית הזה אור תורה, אור של מצווה, אור של יראת שמיים, אור של קדושה וטהרה, ובעזרת השם רבי מנשה, שהבית שלו מראש העין גם נמצא פה, שבעזרת השם יתברך גם יזכה לעלות מעלה מעלה ומעלות התורה והיראה, שנזכה לראות את האחים הקדושים האלו, נזכה לראות אותם
שירבו נחת מכל יוצאי חלציהם, בבריאות גופה ונאורה מעליה. ונזכה כולנו, כל מי שיושב כאן, שכל משאלות ליבנו יתגשמו לטובה ולברכה. נזכה לעשות תשובה שלמה ואמיתית, ללכת בדרך השם, ביראת שמיים, ולרבות נחת מכל יוצאי חלצינו, בבריאות גופה ונאורה מעליה. ורבי שלום, האבא, זה המקור, זה השורש, זה הגנרטור. זה הגנים. זה, מה הגן? מרגע אתה לגן. זה הגנרטור, אמרת לגנים. זה משהו אחר, זה ביולוגיה בכלל. זה חשמל, זה ביולוגיה. גנרטור, אה? זה הראשית. זה הראשית. אה, הראשית. ראשית דרכו קדם מפעליו. בעזרת השם יתברך, נזכה שלום. לראות עוד הרבה הרבה שנים. של שנים טובות, ימים טובים בעזרת השם יתברך. שזכה להאריך ימים בבריאות גופה ונאורה מעליה, בסדר של קדושה וטהרה, הם בנים צדיקים וצאצאים, שלא תמוש התורה מפי זרעו, אמן כן יהי רצון.